plane. Right. Read the words where PH or GH makes the F sound. איזה צליל יש למצילתיים? רוצים לגלות? איך מצילתיים נשמעות? לחצו על מקש, פיץ' ופוץ'. Let's draw a circle. האם זה צליל של מצילתיים? לא. זה נשמע יותר כמו פיל. Blue circle. מצילתיים נשמעים לגמרי אחרת. I like to draw. לחצו על מקש, פיץ' ופוץ' עוד לחיצה מהירה, בדיוק כמו שלחצתם בפעם שעברה. Let's draw a rectangle. האם זה צליל של מצילתיים? A yellow rectangle. Me. לא. Let's draw זה צליל של חמור. מצילתיים נשמעים לגמרי אחרת. איזה צליל יש למצילתיים? רוצים לגלות? a pink איך מצילתיים נשמעות? לחצו על מקש, פיץ' ופוץ'. הידד, בראבו, מחיאות כפיים. מצאתם את הצליל שמשמיעות המצילתיים.